חודש טוב, כאמור רצינו לעשות את זה קצת אחרת, אבל אנחנו נאלצים לשבת כאן. כן, יוסי, אולי באמת תשתיק את כולם, ורק מי שרוצה לדבר יוכל לפתוח את המיקרופון. טוב, אנחנו נפתח עם מנכ"ל שזר, אוהד. אתה מוזמן להגיד לנו כמה מילים. טוב, אז ערב טוב, חודש טוב. עוד פעילות מבורכת בשיתוף פעולה של מרכז שזר ובית המשנה. אה, להחזיר את ראש חודש קצת לשיח. אנחנו מכירים בתקופה האחרונה כל מיני ימים כאלה שממציאים לנו, של יום הרווקים הסינים ויום הרווקים הזה ויום הקניות וכל מיני ימים כאלה שמחפשים, אנשים מחפשים סיבה למסיבה. ויש לנו סוג של סיבה למסיבה כל חודש, ההתחדשות והירח שמתחדש, והדברים, במיוחד בחודש ניסן, חודש הגאולה, ואנחנו נמצאים ככה בימים ימים היסטוריים, אני חושב. אז אני חושב שזה בהחלט הזדמנות טובה גם לעסוק בנושא הזה של ראש חודש. בטח עם מרצים מצוינים כמו פרופסור רוזנסון ועליזה לביא שהיא חברת מועצה אצלנו בשזר. אז רציתי לברך ולהגיד שבאמת יהיה חודש טוב וחודש של גאולה, ושנראה את הגאולה בעינינו, שעד פסח כבר נשב כולנו בני חורין לגמרי, גם מהאויבים הגדולים, הגדולים באויבי ישראל, אני חושב. אה, זהו, שיהיה לימוד פורה ומוצלח ולא יגזול יותר זמן. תודה רבה, תודה רבה. וכיף גדול שאתה מצליח להשתתף. לפני שאנחנו באמת נתחיל איתך, אני אגיד שזה הזמן גם באמת, מי שלא היו פה בחודשים הקודמים, זה הזמן באמת ככה לדעת שאנחנו עושים פה לימוד כל ראש חודש, שעוסק בנושא של החודש, ומנסים באמת לשים את המשנה במרכז. ואחר כך, שוב, למי שלא מכיר, עושים את הקידוש של הראש חודש. אתם מוזמנים כבר להכין לכם כוס יין ליד. אנחנו נרים לחיים ונשתה ביחד. יוסי, אני עכשיו מעבירה לך את זכות הדיבור. ערב טוב, תודה רבה. אני מאוד שמח שאנחנו מתמידים, ותודה רבה לאוהד, ותודה רבה לכולכם. אנחנו בהחלט, כמו שאמרתי, תכננו טיפה שונה את הלימוד הזה או את העשייה הערב, וכבר היינו מוכנים עם כל הפסיליטיז וכל הנקודות שבהם רצינו לעשות את הדלקת המשואות. אבל כמו שאומרים בצרפתית, מן שטרח ונגוד לחט, ואנחנו יושבים פה הערב, וזה לכבודנו, וארגנו צוות מעולה שידבר פה הערב. אני רק רוצה להפנות תשומת לב החברים, א', שאנחנו מתמידים מדי חודש, ברוך השם, ומצליחים להעלות פה לימודים ברמות גבוהות. אנחנו מעלים את זה גם לאתר בית המשנה, כל הלימוד שלנו, כל ההקלטות עולות לאתר בית המשנה ולערוץ היוטיוב של בית המשנה. ובמקומות נוספים. ואני רק רוצה עוד דבר אחד, בקטע של הודעות, אנחנו פתחנו השבוע גם סוג של סדנת כתיבה על רקע המשנה, עם חברנו יונתן קונדה. השבוע קיימנו את המפגש הראשון, היה מרתק, ואני מזמין את כולם, תעקבו אחרינו בפייסבוק וגם באינסטגרם. זה מה שאנחנו יודעים לפרסם כרגע. אני גם בעתיד הקרוב נעשה לנו גם דיוור ישיר ולהעביר לכם את כל המסרים בדיוור, אבל מוזמנים לעקוב אחרינו בפייסבוק, באינסטגרם, ושם אנחנו מעלים את כל הפעילויות שלנו. צעדה שתכננו לערוך בפסח, צעדת המשנה המסורתית בפעם החמישית, לא תתקיים, ככל הנראה, לא תתקיים בפסח. אנחנו עוד מוכנים מתי כן לקיים אותה. שוב, האילוצים של התקופה מכתיבים לנו את הדברים. עד כאן לדברנו לערב, ואני מקווה, בטוח שיהיה לנו לימוד פורה ונעים. אולי כמו שאני בפסח אומר, שני הדברים... נעשה את הצעדה. מה? בפסח שני אולי. כן, זהו, אולי ביום העצמאות אנחנו עוד נפרסם. כמעט פסח שני, וזהו, שיהיה לנו לימוד פורה ומשכיל. כמו שאמרתי, העסק מוקלט, השיעור מוקלט, ואנחנו מעלים אותו
לאתר ולכל המקומות הרלוונטיים. אוקיי, בבקשה. כן. מלכי, בבקשה. כן, כן. אוקיי. טוב, אנחנו נעבור עכשיו, נתחיל עכשיו את הלימוד שלנו. אנחנו נפתח עם... שוב, אני מבקשת להשתיק, אני רוצה שזה לא ילווה אותנו כל הלימוד, אז מי שלא מדבר, שימו לב שאתם על השתק. טוב, אנחנו נפתח את הלימוד עם פרופסור ישראל רוזנסון. זה מתחבר לנו כמובן למשואות. ישראל ידבר על משואות ראש חודש, הבירור ההיסטורי והמשמעות הדתית. אני אציג את ישראל. פרופסור ישראל רוזנסון הוא ממכללת תלפיות בחולון, הוא עוסק במחקר הזיכרון הלאומי, כפי שהוא מתבטא במקורות ישראל לדורותיהם ובהשפעתו על העולם הציוני. ישראל, בבקשה, הבמה שלך. תודה רבה, ערב טוב. אני מבקש לפתוח בזיכרון אישי, רק אם אפשר את התמונה של הסרטבה לשים, יוסי. כן, כן, אני כבר כן. עושה. לפני כ-52 שנה, משהו כזה, טיפסתי עם חברים לראש ההר שאתם רואים בתמונה. הסרטבה, שמו נותר כאז כן היום, סרטבה. המאמץ היה גדול, מאמץ פיזי, גם לפני כל כך הרבה שנים, וחשבתי, איך אפשר שלא, על הקדמונים שטיפסו לפסגה הזאת כדי להשיא משואה, סך הכל להשיא משואה, לסמן את ראש חודש. לעת ערב, המשואה שלנו, שאנחנו הלתרנו שם, דלקה במלוא תפארתה, ואני שאלתי את עצמי אז, אני שואל את עצמי היום, האם היא הייתה יעילה? אז התשובה שהתחלתי לגבש לפני כל כך הרבה שנים, והיום היא יושבת לי חזק בתודעה, היא תלוי מאיזה נקודת מבט. כבסיס לחוויה אנושית, כבסיס למציאת משמעות בזמן, בוודאי ובוודאי. אבל האם גילינו אחרי הטיפוס הזה איזושהי דרך אפקטיבית כדי להעביר ידיעה באמצעות איתות, סיגנלים של אור, להעביר ידיעה על ראש חודש? ממש לא. המרחב מסביב היה אפל, לא אנחנו ראינו, לא ראו אותנו, העסק לא עבד. נדמה לי שהאמביוולנטיות הזאת שחוויתי לפני כיובל על ראש הסרטבה, מה מסתתר בעצם מאחורי המסורות? האפקטיביות או הרצון להעניק חוויה? נדמה לי שהאמביוולנטיות הזו שחוויתי לפני כל כך הרבה זמן, טבועה גם במקורותינו, מקורות חז"ל, שמתייחסים למסורות ראש חודש. אני מבקש להסביר. למה בעצם נועדו המסורות? מבחינת המקורות, מבחינת יוצרי הטקסט, מבחינת המסיעים, מבחינת הצופים לסיגנלים האלה, לאיתות הזה. למה זה נועד? האם להעביר ידיעה קונקרטית, מידע ספציפי על ראש חודש, לוודא שכל ישראל, כל העם, בכל מקום, יודעים מתי ראש חודש ומתי חלים החגים בעקבות ראש חודש, וזה מה שחשוב, החגים. או שהמסורות היו בכלל אמצעי לציין, או אם תרצו להעניק מענה פסיכולוגי לאיזשהו צורך לציין ראש חודש, לחגוג את ראש החודש. האם המסורות הן אמצעי או שיש להם תכלית בפני עצמן? לפני שננתח במהירות רבה את המקורות העוסקים במסורות, אציג בפניכם מפה, יוסי, תתכונן, של נקודות שבהן הסיעו, נקודות גיאוגרפיות, שבהן הסיעו מסורות לפי המשנה. מאחורי המפה הזאת ביסודה עומד יהודי חשוב ונכבד, זכרו לברכה, פרופסור מיכאל אבי יונה, ההיסטוריון של בית שני. ומה הוא בעצם אומר במפה הזאת, שאני חושב שנזקפת לזכותו, הוא היה בוודאי אחד מהראשונים שהעלה אותה על דף. מה הוא אומר כאן? הוא אומר בעצם שמסורות שבישרו על ראש חודש
הם חלק ממערכת תקשורת מנקודה לנקודה, מערכת שהנקודות שלה סגורות, ידועות, ובהן העבירו את הידיעה על ראש חודש לכל מקום. מורס, מי שמכיר את השיטה של איתות בתקופת היישוב, תקופת המנדט, באמצעות אור. לכל מקום, ומה זה הלכל מקום החשוב ביותר? זה לגולת בבל. אם תרצו, יש כאן בעצם אמירה היסטורית ואולי אפילו היסטורית פוליטית. המשנה מצהירה באמצעות מה שאקרא מיד ומובא במפה הזאת, שקידוש החודש הוא ידיעה על קידוש החודש היא חד כיוונית. קידוש החודש מתחיל, נעשה בירושלים. זה המקום האחד והיחידי שבו נקבע הכל. ומה זה הכל? הכל זה הלוח העברי. מכאן מעבירים את הידיעה הלאה. ישראל, שנייה אחת, מישהו, ישראל, שנייה אחת, מישהו פתח פה טלפון ליד, אנא מכם כדור. עדה, תעבירי למיוט. אוקיי. בכל אופן, העבירו את הידיעה הלאה לקבל. מי זה? זה קורה בדרך כלל כשלישראל יש להם מחשב. אני אשם? בדרך לא, כלל זה נראה אצל עדה. אני מציע שמארח ישתיק את כולם, ואז נמשיך. אני אשתיק את אני מחזיק טלפון לידי בגלל ההזקה. זה הבעיה. תסגור אותו, אבל שלא יהיה על הזום הזה. טוב. אני חוזר לעניין שלנו. לא, זה לא. זה לא אני. עדה, תשתיקי את עצמך. הנה עד. יופי, אנחנו נמשיך. באותו מסלול חד כיווני להעביר את הידיעה לבבל, שיהיה הפזורה, התפוצה, הגולה החשובה ביותר בעם ישראל, ולהגיד בכל ברור, וזה היה חשוב שזה יאמר בכל ברור, שגם המקום החשוב ביותר, אמריקה של אז, נשענת בעצם על סמכותה הרוחנית של ירושלים, שבה המשואה הראשונה בהר המשחה, הר הזיתים, יוצאת לדרך. אני עובר לקרוא במהירות את המשניות, ויוסי בוא תעביר לנו, במסכת ראש השנה העוסקות במסורות 3 במספר. אני מבקש לדלג על הראשונה לרגע, ואתחיל מהשנייה והשלישית, אחר כך אני אחזור לראשונה. כיצד היו מעשים מסורות? אתם תסתכלו בינתיים, אני קורא מהדף. הקטע החשוב הוא עולה לראש ההר. איזה הר? לא כתוב. ומוליך ומביא, יוסי תודה על ההצגה היפה מהגן שעשית קודם, הוא מביא, הוא מעלה, הוא מוריד עד שהוא רואה את חברו שהוא עושה כן בראש ההר השני, גם לא כתוב איזה הר, זה סטנדרטי, זה בכל מקום, וכן בראש ההר השלישי וכולי וכולי וכולי. זאת המשנה השנייה. המשנה השלישית, ומאין היו מעשים מסורות? מהר המשחה לסרטבה, אותה סרטבה שעליה טיפסתי בגיל הנעורים, ומסרטבה לגרופינה, ומגרופינה, שזה כנראה כוכב הירדן, כוכב הרוחות, מעל עמק הירדן, ומגרופינה לחורן, חברן, זה כבר מתחיל להיות אחרי הגולן, חבל החורן, ומחורן לבית בלטין, זה השער לגולה, שערה של בבל, מקום אתר הכניסה לבבל, ומשם שזה היה מקום מוגבע, במידת מה, היו רואים מראה פנטסטי, אני קורא במשנה, מעלה ומוריד שם בבלטין, עד שהוא רואה את כל הגולה לפניו כמדורת אש. אלה שתי המשניות, ואת הראשונה אני עוד חייב לכם. לעניות דעתי, יש בתוך קובץ המשניות הזה, שתי גישות שונות. מתח, קורה. גישה אחת המוכרת והידועה, ואני טרחתי באמצעות המפה ובאמצעות אמירות מלוות, להגיד לכם שזאת הגישה ההיסטורית סטנדרטית, היא גישה מערכתית.
יש מערכת מסודרת. אני באמת לא יודעת כמה היא תפקדה במציאות המערכת הזאת, אבל במשנה יש תיעוד למערכת מסודרת שהיא שני כתבים מירושלים לבבל באתרים קבועים וידועים היטב, וזה רשת תקשורת שמתאימה להעברת ידיעה בדרך הידועה. והאמירה הזאת שמדובר פה על משהו סטנדרטי, קבוע, שכל אחד יודע מה קורה בו, אז מתאימה בעצם לרוחה של מסכת ראש השנה. גם שם יש מערכת ידועה של היווצרות חוזרת ומתמדת של הלוח על בסיס נתון. העדים באים לירושלים עדי ראש חודש, שרואים את הירח החדש, באים לירושלים, בירושלים דנים בכך, ואחר כך קודם התנועה לירושלים, ואחר כך דיון בירושלים, ומירושלים אל בבל באותה מערכת תקשורתית שתוארה קודם. זה דפוס של לוח, הלוח העברי, לוח העברי שתלוי בירח. לוח עברי אחד, קבוע, סטנדרטי, שהסיפור של המשואות הוא חלק ממנו, והלוח העברי האחד הוא סגולה, לוח אחד, אחדות זה דבר חשוב, לוח אחד, לעם אחד, שיש לו אל אחד, וביחד הוא גם אולי ינצח. הדבר הזה הוא סיסמה נאה לכל מצב ולכל עת, אבל לא לשכוח שבימי בית שני, ואחר כך גם עם המשכיות מסוימת בימי המשנה, האחדות הזאת סביב לוח נדרשה לצורך מתגונן. היו גם כיתות אחרות, כיתות, אפשר לקרוא להם סוטות, אפשר לקרוא אחד, זה עניין של השקפת עולם, אבל היה גם לוחות אחרים שהתרוצצו במרחב היהודי בארץ ישראל, והלוח הזה שאנחנו מתארים כאן, שהמערכת המסורת היא חלק ממנו, הוא לא היה הלוח היחידי, זה היה פולמוס בעניין הזה, וכשיש פולמוס אז צריך ליצור מערכת קבועה שכולם דבקים בה, ואחת מהרכיבים של המערכת הזאת זאת מערכת המסורות. אני עובר למשנה השנייה. יואל, אנחנו ככה ממש קצרים בזמן, אז בוא נתכנס לסיום כדי שנספיק לשמוע אותך. אני מזכירה יהיה אחרי זה אפשרות נוספת. יש כאן האזעקה. אוקיי, אז אנחנו כמובן נעצור. אנחנו בהתראה כרגע להאזעקה, אז אתה יכול להמשיך בינתיים. אני ממשיך. טוב, נעשה את זה הכי מהר בעולם. המערכת השנייה, הגישה השנייה היא גישה לא חיצונית שכפויה למסורות, היא נובעת מצורך פנימי, צורך שקראתי לו קודם חווייתי. איך אני רואה את זה בתוך המשנה? במשנה השנייה נאמר שבמקום כלשהו, והמקום הזה יכול להיות הרבה מקומות, מישהו עולה לראש ההר, הוא יודע איך לעלות לראש ההר, יש מסורת במקום שיודעת על איזה הר עולים, יש מסורת שמסיע המסורות יודע מה סבא רבא שלו ומה סבתא רבתא שלו, הוא יודע שאנחנו אחראים על הפרויקט הזה, והפרויקט הזה משלב את המקום כולו, הטקס הוא העיקר פה, לא המערכת הגדולה והגולה, יכול להיות שבכלל לא ידעו שמעבירים ידיעה שתגיע לבית בלטין ולגולה הגדולה, אלא הם עשו את זה לצורך הציון של ראש החודש שהם מקבלים עליו את הידיעה, ועשו את זה באמצעות תנועות, שהתנועות האלה שהילדים עשו אותם כל כך יפה, אבל הן בעצם תנועות שידועות היטב ממקורות חז"ל. התנועות האלה שלמעלה למטה זכורות לחלק מהחברים פה ודאי, מסוכות האחרון, אלו התנועות של לולב, למעלה למטה לצדדים. התנועות האלה הן תנועות של הנפת עומר, והתנועות האלה הן גם של אפילו אוקיי. What happened? יוסי, כדאי להשתיק את כולם. אני משתיק והם פותחים, מה לעשות? בסדר, אוקיי. טוב, רק יש הרבה עיכובים, אז אני מבקש, הכל כדאי לסיים מהר, אבל אני חוזר, התנועות האלה הן תנועות שמתועדות היטב
בדברי חז"ל בהקשרים אחרים לגמרי. לתנועות האלה יש כבר משמעות מצטברת, עושים אותם בכמה מצוות, ויש להם משמעות שכתובה במפורש. אני אגיד אותה במילים בעברית שלי, אבל זה כתוב בדברי חז"ל. המשמעות הזאת שלמעלה למטה על הצדדים היא משמעות של להראות את דמותו של האל על המרחב כולו. אז אתה משים משואה כדי להעביר ידיעה, אבל אתה חוגג בתוך הקהילה שלך, ואתה מפגין בזה איזשהו ערך דתי שהוא מאוד מאוד חשוב לזה, למערכת הערכים הדתית של כל פרט ופרט בעם ישראל. אז מתברר שאנחנו עוסקים פה בטקס. מה זה טקס? טקס חשוב מאוד למלא זמן מעבר. זמן מעבר, הזמן שבין לבין, זה זמן עם, פרק זמן עם איכויות משלו. הציפייה לירח החדש היא ציפייה שלא יכולה להישאר רק ציפייה פנימית. ציפיות כאלה יוצרות איזשהו טקסט וטקס, והטקס הזה הוא צורך מאוד ידוע בהרבה מאוד מצבי מעבר. אם אני אתחיל לדבר איתכם פה עכשיו על התבגרות של נוער, אז תשאלו אותי מה זה קשור בכלל. אבל ראה איזה פלא, גם שם יש קשר בין זמן המעבר לבין מילוי טקסי שלו. אנחנו עושים בת מצווה בר מצווה בנקודה מסוימת שהחלטנו שהיא נקודת ההתבגרות. לא ייתכן שזה יהיה עוד שנייה בשעון או עוד יום בלוח השנה. אנחנו עושים טקס, אנחנו עושים בר מצווה, בת מצווה, אנחנו מדליקים נרות ערב שבת וכו' וכו'. יש המון דוגמאות, ולאו דווקא לכל אנתרופולוג יודע, לאו דווקא בתרבות שלנו, גם בהרבה תרבויות אחרות. אני מבקש כמה זמן שעוד נותר לעשות את זה הכי מהר בעולם. הלוח הגדול שמיועד להגיע לקצוות העולם היהודי הופך להיות איפה במקום הקטן, במיקרו, מתוך גישה מקומית, מתוך גישה שנקרא לה פסיכולוגיה מקומית, הופך להיות דרך להעניק איכות מסוימת לזמן המעבר, שהרי לא יעלה על הדעת שזמן מעבר יהיה ככל זמן אחר במהלך השנה. טוב, יש אזעקה. אוקיי, אז כמובן מי שצריך לכו למרחבים המוגנים, אנחנו נחכה כמה דקות יוסי, כדי שיוכלו לחזור. אתה על מיוט, אנחנו לא שומעים אותך. אנחנו נעשה עצירה רגע ואנחנו כן. נתגונן ונחזור. הנה אנחנו חוזרים גם להקלטה. אנחנו עכשיו עם דוקטור עליזה לביא. עליזה היא אשת ציבור, היא חוקרת תרבות יהודית ומייסדת את המיזם תפילת נשים. עליזה תדבר איתנו על חוכמת הלב, נשים וראש חודש. בבקשה עליזה. תודה מלכי ותודה יוסי על ההזמנה ובכלל על הרבה דברים טובים שעוד נעשה ביחד, ותודה גם לאוהד מנכ"ל שזר על הבמה הזאת ועל העבודה הנפלאה שמרכז שזר מוביל. ובאמת יוסי, אני זוכרת את הפגישה הראשונה שלנו, ככה היה בבית הנשיא, נפגשנו באיזה אירוע אחר וסיפרת לי על החלום שלך, ואמרתי לך שגם לי יש חלום, וממש מרגש לראות חלומות מתגשמים, אז שפו, ומקסים, ממש יפה. אז באמת שככה הקשבתי להרצאה על השאלה שעלתה, האם המסורות עכשיו זה אמצעי או משהו תכליתי. נזכרתי בסבתא שלי. סבתא שלי שנולדה באפגניסטן, ומגיעה לירושלים ב-1920 כציונית נלהבת, אישה מאוד עמידה, בכלל קהילה שמגיעה ובונה את השכונה המקסימה, שכונת הבוכרים, וסבתא שלי לא הייתה עסוקה בשאלה אמצעי או תכלית. לסבתא שלי יכלו בדיוק לשאול אותה מתי ראש חודש, והיא ידעה לחשב, לענות, ולא רק זה היה יום חג. אני זוכרת כילדה ואחרי זה כנערה, תמיד סבתא שלי לבושה בלבן, הולכת לבית הכנסת, מדליקה נר, נוהגת שלא לעבוד את עבודות הבית, והאמת שהמקום הזה של ראש חודש מאוד מסקרן מעסיק, משום שזה יום מאוד מיוחד. זה בעצם מתנה שניתנה
לנשים, וכשביקשת ממני לבחור משנה שמדברת אליי במרחב הזה שביקשת ממני לדבר עליו, אז בחרתי את המשנה בתענית. אמר רבן שמעון בן גמליאל, לא היו ימים טובים לישראל כ15 באב וכיום הכיפורים, שבהן בנות ירושלים יוצאות בכלי לבן שאולין, שלא לבייש את מי שאין לו. כל הכלים טעונים טבילה, ובנות ירושלים יוצאות וחולות בכרמים, ומה היו אומרות? בחור שא עיניך וראה מה אתה בורר לך. וההקשר שמצאתי פה באמת לראש חודש זה שהמשנה פה מתארת רגע מאוד נדיר. רגע מאוד נדיר בסיפור היהודי. נשים יוצאות למרחב הציבורי, ולא רק שהן יוצאות למרחב הציבורי, התיאור הזה הוא נפלא והוא מתואר, וגם הלבוש של הבנות, הן פועלות והן בוחרות, הן אקטיביות, והן לא בתוך הבית, והן בתוך הסיפור, והן לא פסיביות, אלא באמת בתוך מרכז החיים החברתי והקהילתי, רגע של תנועה ושל חיבור ושל תקווה. וגם ראש חודש. ראש חודש, אנחנו מדברות ומדברים על ראש חודש לאורך הדורות, הוא נשמר כזמן נשי, בזמן של התחדשות. ואני כחוקרת תפילות נשים ומנהגי נשים, כשאני מגיעה אל המקום הזה של ההבנה שלי שאני לא מכירה ולא יודעת, למרות שגדלתי בחינוך האורתודוקסי ונחשפתי לעולם הידע והדעת בגיל מאוד מאוד צעיר, גיליתי בגיל יחסית מבוגר שאני מאוד ברורה בכל מה שקשור למקום שלי כאישה יהודייה. והפער בין הידע של סבתי, שלכאורה, כן, לכאורה הסוציולוגים היו מגדירים אותה אנאלפביתית, פרופסור גויטין הגדול הגדיר הרבה נשים במעמדה של סבתי, חוקר הגניזה הקהירית, שחקר גם את יהדות תימן, תיאר אותם בהתחלה, כן, אחרי זה הוא חזר בו, אבל בהתחלה הוא מתאר את הנשים הללו כאנאלפביתיות גמורות, כמחנכות הכי פחות משכילות בעולם היהודי, ואחרי זה הוא חוזר, אחרי שהוא נחשף לנשים התימניות, הוא חוזר בו מהאמירות המאוד קשות שהוא אומר כלפיהן, וסבתא שלי משמרת את ראשי חודשים כמו החברות שלה. ומי ואיך, והדפוס שאני מוצאת, ואני צומחת לתוך המחקר של הסיפור היהודי נשי, מלמטה, מהשטח, מעדויות, ואני מוצאת את העדויות הללו בקרב נשים מהקהילות השונות. ואני שואלת את עצמי איך הן עושות את זה, ואיך הן מספרות, ומה הן עושות. ואני ברצון הזה שלי, מבקשת לשתף אתכם עכשיו במיזם שאני פועלת בו כבר 20 ומשהו שנים, גם בספרים וגם במחקר וגם באיסוף, אבל ממש במהלך המלחמה, שראיתי בעקבות הרבה מאוד עשייה חברתית שאני מעורבת בה, בהרבה מאוד ריטואלים, בהרבה מאוד מנהגים שחזרו, במיוחד בשנתיים האחרונות, וגם המנהג של ראש חודש. גם באזורים שלכאורה אנחנו מגדירים אותם כלא מחוברים הלכתית, אני לא אוהבת את המילים חילוניים, אבל ראיתי הרבה מאוד אירועים סביב ראש חודש, ואותי זה מאוד מאוד סקרן, מאוד מאוד סקרן, גם בזמן המלחמה, ובמלחמה החלטתי שאני מבינה שאני נמצאת באירוע אחר, אני יכולה לשתף, נכון? ופתחתי את האתר הזה שנקרא, אתם רואים? כאילו... לא פריד שהיא התחילה, כי היא גרה במרכז ולא היו לה אזעקות. רגע, אנחנו... רגע, עליזה, אנחנו לא רואים את השיתוף שלך, כן, תלך לישון. אז רגע, אז שנייה, אני קיבלתי הוראה, אני לא מנהלת את האירוע. לא, לדעתי היא לא דיברה עלינו, זה לא היה קשור לשיעור שלנו. אבל בכל מקרה, אני אומרת גם לכולם, למי שלא הספיקו לחזור, אנחנו באמת השתדלנו להמתין, ותוכלו אחרי זה לראות בהקלטה, אז אנחנו מתנצלים אם זה באמת היה ככה. עליזה, הנה את עכשיו משתפת. אוקיי, אז אני עכשיו משתפת, רגע, לאן אני... אוקיי, בסדר, רואים? אוקיי,
אז אנחנו נמצאים בתור אתר שנקרא תפילת נשים, והאתר הזה, הרעיון שלו זה באמת לכנס את הידע והדעת הנשית יהודית, לא כשיעור היסטוריה, אלא ככלים לכאן ולעכשיו. אין לי זמן, אתם מוזמנים להיכנס, תפילתנשים.com, אבל בתוך האתר הזה, בתוך הלב של האתר, יש פרק ועמוד שנקרא אישה ומנהג, וכאן זה באמת הלב הפועם של המיזם הזה, מיזם שאוסף הרבה מאוד ידע ודעת מהציבור ומחזיר אותו בחזרה, וכאן יש לנו גם ערך של ראש חודש, שאליו אני רוצה לדבר, ובגלל שאין לי הרבה זמן, אז הדברים פה לפניכם. ובאמת, כמו שאמרתי וסיפרתי גם על סבתי, ראש חודש הוא הרבה יותר מתאריך בלוח השנה. זה יום של התחלה חדשה, של התחדשות, של מבט אל הזמן שבפתח, ובמסורת היהודית הוא נקשר מאז ומתמיד לנשים, שגם כמו שאמרתי, כן, אני גם הדרכתי בצבא את הסרטבה ואת תל הזקה ואת הטילים, ודיברנו וסיפרנו והראינו, ואני מכירה ויודעת, אבל מה שמסקרן אותי מאוד זה דרך העברה בתוך המרחב החיים נשי יהודי. וזה מתכתב גם באמת עם המשנה שבחרתי, שבה היא מספרת על המנהג הזה של הימים שנשים יוצאות בלבן. אבל התיעוד הזה במשנה הוא כל כך נדיר מול הידע, הדעת במרחב החיים, בתורה הנשית יהודית שאני מכנה אותה. בקהילות ישראל, שגם מרכז שזר שאני חברה בו, מבקש להחזיר בחזרה, נשמע ראש חודש הזה כיום מיוחד לנשים, יום של תפילה ומנוחה, ובקשות אישיות, והדלקת הנר, וביקור בקברי אמהות וצדיקות, וסעודה משותפת והימנעות ממלאכת הבית, ממש כל הדברים שאני כילדה, נערה, רואה אצל סבתא שלי. אז למה זה קורה? מדוע נחשב ראש חודש לחגן של נשים? אז ראש חודש הוא היום הראשון של מולד הלבנה, וממנו אנחנו מונים את ימי החודש, ומועדי ישראל ועוד ועוד, ורק השבוע קראנו על בפרשה שלנו עם הסיפור, ופה בטח אני לא צריכה להרחיב על המקום של נשים, על המקום של נשים בחטא העגל, ועל המתנה הגדולה מאוד שהן מקבלות על כך שהן לא שותפות לחטא העגל, ובאמת ראש החודש ניתן להם כיום מיוחד, יום טוב משלהם, והזכות להתחדש כמו הלבנה. והן באמת תורמות בנדיבות, כל אישה חכמת לב, שותפה, והיא חלק מהמקום הזה של המשכן, והמשכן מוקם באחד בניסן, וגם רבי יוסף חיים מבגדד, הבן איש חי, שהוא גדול רבני ספרד, מסביר שבראש חודש לנשים יש מעמד מיוחד. לנשים יש מעמד מיוחד, והוא מדגיש שבעניין הזה הנשים הן עיקר יותר מן האנשים, משום שראשי החודשים ניטלו מן הגברים בעקבות חטא העגל וניתנו לנשים. ועדות מרתקת למקום המיוחד הזה של ראש חודש, יש לנו בספר מלכים, בסיפור של האישה הגדולה משונם. לאחר שנים של עקרות, הנביא אלישע מברך אותה, ונולד לה בן, והילד גדל, ויום אחד בהיותו בשדה עם אבא שלו, הילד מתעלף בשדה ומת. והאישה הזאת, הגדולה משונם, היא קוראת לאישה בשדה לרתום את האתון, משום שהיא רוצה ללכת לבקר את איש האלוהים שהבטיח לה הבטחות, ובעלה, הבן זוג שלה, אומר לה, ויאמר, מדוע את הולכת אליו היום, לא חודש ולא שבת? ותאמר שלום. והמנהג הזה של השונמית היה ללכת בראשי חודשים ובשבתות אל הנביא. ואם כתוב את זה עליה, על השונמית, אז יש לנו פה דפוס, ויש לנו פה מנהג, שבמועד היו עולים לרגל למקדש, או שהיו עולים אל האיש הקדוש, ויש לנו פה עדות חיה ונושמת,
היא הולכת אליו, כי הוא אומר לה, למה את הולכת? לא שבת ולא חודש. אז הסיפור הזה של הגברת הזאת, שהריטואל שלה שהיא הולכת בראש חודש, היא הולכת, היא והחברות שלה. כלומר, יש לנו פה איזשהו משהו, וכשאני רוצה לפצח את הידע, את ה-DNA הנשי יהודי הזה, של המעבר, גם שאין את הטילים מירושלים דרך הזקה והלאה, נשים זוכרות ומשמרות ומקפידות. אז כן, המנהג הזה של השונמית היה ללכת בראשי חודשים ובשבתות אל הנביא, והיא לא הייתה יחידה. וייתכן שנשים היו נוספות יחד ללא המשפחות שלהם בחצר של איש האלוהים. אז על המנהג הזה במהלך הביקור אין לנו מקורות. אולי הם ישבו ולמדו, ואולי ישבו בקרבתו ושרו ולמדו עם עצמן וציינו את המועד, כשהנוכחות של הנביא שורה עליהן. אז אני יכולה במעט זמן שיש לי לתאר עוד אירועים ועוד מפגשים, ובטח קבליים עם המקום הזה וההתכתבות הזאת שבין אישה ולבנה וההתמלאות וההיעדרות והמחזוריות וההתחדשות, אבל ראש חודש באמת מבטא את הקשר בין הזמן לבין חיי הנפש. הלבנה מתמעטת ונעלמת וחוזרת ומופיעה, וכך גם חיי האדם, ובמיוחד חיי נשים, שהם נעים לעתים בין התמעטות להתחדשות, בין שבר לבין תקווה, בין האלם לבין ההופעה המחודשת. ובאמת משום כך, ואני זוכרת את זה כילדה, את המעגלים של הסבתות שלי, בחצר הגדולה של בית הכנסת מוסאיוב, שהמקום לנשים אז לא כמו היום, היה מאוד מאוד מאפשר, והם היו יושבות שם בראשי חודשים, וזה היה החג שלהן, והם היו לובשות לבן, ואף אחד לא הטריד אותם בשום דבר, והם היו יושבות ושרות ולומדות ומקשיבות, ועוצרות את הזמן, זמן של התבוננות, של תפילה ושל תקווה, לא רק כיום הלכתי, אלא באמת זמן של הלב. ובמסע שלי ובאוסף ובעדויות אני פוגשת מנהגים של נשים, מנהגים ייחודיים לראש חודש, שמעבירים אותם אל אם לבד. הרבה איבדנו מאז שעלינו לארץ, וזה כבר הרצאה נפרדת, אבל בלי אס-אמסים, ובלי מסועות, ובלי וואטסאפים, ובלי רשת אינטרנט, נשים בעדות השונות ובקהילות השונות, ששפה משותפת לא הייתה להן, הן משמרות על ריטואלים ועל דפוסים דומים, ואפשר לזהות דמיון מרגש בין המנהגים שנשמרו ברחבי העולם היהודי. ואחד הביטויים המובהקים לכך הוא ההימנעות ממלאכה. וכבר בתלמוד הירושלמי נזכר מנהג הנשים שלא לעשות מלאכה בראש חודש, ונאמר עליו שהוא מנהג טוב ונכון. ובחלק מן הקהילות נמנעו נשים בעיקר ממלאכות כמו תביעה, תפירה, רקמה, ובמקומות אחרים חדלו גם ממלאכות הבית או ממלאכה לפרנסה. וכן, כמו שאמרתי, סבתא שלי חנה משיח, זיכרונה לברכה, שנולדה באפגניסטן ועלתה לירושלים ב-1920, נהגה שלא לעבוד עבודות בית, ולבשה בגדי חג והדליקה נר, והלכה לבית הכנסת יחד עם החברות שלה. ובקהילות האשכנז כונה ערב ראש חודש לעתים גם יום כיפור קטן, ובקהילות ספרד והמזרח הוא מכונה היום משמרת ראש חודש או משמרת החודש. ונשים רבות הופכות את היום למרחב של התכנסות, של סליחה, של תפילה, של לימוד, של דיאלוג אינטימי עם בורא עולם. זה אולי קשור רק למחזור. תשתיק את המיקרופון בבקשה. יצחק קומין. אז באמת בעדויות שאספתי אנחנו רואים את הדפוסים המאוד מאוד דומים, הגרעין הדומה של מנהגים, למרות שבאמת כל קהילה נתנה לה את הצבע המיוחד ואת החומרים, את הלוח והגיר של המרחב הפרטי שאפשר בחיי הקהילה. אז ביהדות כורדיסטן נוהגות נשים להדליק נרות לכבוד ראש חודש ולאפות לחם דק ומיוחד, ובבבל
נהגו נשים להדליק 2 נרות בליל ראש חודש כדי להבדיל את היום מיום חול. ובתוניסיה נהגו נשים לבקר בערב ראש חודש בבתי הקברות, ובליל ראש חודש הדליקה בעלת הבית את מתלי הנרות, מי שמכיר את הנרות שהם מלמעלה למטה, הקינדל, והכינה למחרת סעודה חגיגית. עליזה, אנחנו ממש ככה לקראת סיום, אז בואי... ממש ממש קצרים בזמן. אז גם רציתי להראות לכם את האתר, והוא פתוח, הוא חינמי, הוא פתוח לציבור, וגם רק בשתי מילים על התפילות. יש תפילות מיוחדות, אנחנו רואים שבקהילות אשכנז נעזרים בשיר המעלות, תהילים קכ"ו, נוהגות לומר אותו, ובקרב יהודי המזרח, אז נשים מקפידות ואומרות את ברכי נפשי, וגם את תהילים ק"ד. אז כן, היום אנחנו רואים חזרה מאוד מאוד גדולה אל המקום הזה של ראש חודש, נשים, ריטואלים שונים, ונשים רבות מאמצות את המנהגים של העבר, ומוסיפות מההווה. אז עדויות במשנה לריטואל הזה של ראש חודש, אני לא מכירה ולא מצאתי, כן מצאתי כמובן במקורות שציינתי עם האישה הגדולה, והמשנה שבחרתי, איתה אני אסיים, מתעדת אירוע מאוד מיוחד, שמובטח לנו שתמיד יישאר. אז תודה רבה. תודה רבה, איזה יופי, וגם כיף שנוכל לחזור על זה, כי הפנית אותנו גם לאתר. אנחנו נעבור עכשיו לדובר האחרון שלנו, דוקטור ערן רביב. לפני כן אני שוב מתנצלת בפני מי שחזרו מהזקה וכבר ראו שהמשכנו, אנחנו באמת ככה ניסינו לחכות ולבדוק, חלק חזרו וחלק לא. אני מזכירה שוב שיש הקלטה והיא תעלה ותוכלו לשמוע את הדברים של עליזה לביא במלואם. אז הנה אנחנו עוברים עכשיו לדוקטור ערן רביב. ערן עובד כמהנדס, הוא מרצה ומלמד על הלוח העברי, והוא ידבר איתנו על חקירת עדי החודש מהמשנה ועד הרמב"ם. אז ערן, בבקשה. ערב טוב לכולם, רואים את המצגת? כן, כן. כן, כן. אני בחרתי לשתף אתכם היום במחקר קצר על המשנה במסכת ראש השנה שדנה בחקירת העדים, והבאתי כאן בשקף הפתיחה את המשנה מכתב יד קויפמן, שזה אחד מכתבי היד החשובים של המשנה. בכתב יד הזה, אחד הדברים המיוחדים בו שהנקדן הוא לא היה הכותב. בכל מקרה, שימו לב שבמילה לצפונה או לדרומה, שנגיע לזה בהמשך, יש כאן מפיק באות ה', ואת המפיק באות ה' הוא ציין על ידי נקודה קטנה מתחת לאות, ולא בתוך האות כפי שנהוג היום. בכל מקרה, על חקירת המשנה, שתכף נדון בה, אבן עזרא בספר העיבור שלו כבר כותב לנו במאה ה-12, והנה אפרש לך סוד ההלכה החמורה אשר השתבשו בה כל הגאונים, והיא לפני החמה או לאחר החמה, לצפונה או לדרומה. ולפני שנצלול לתוך המשנה ולהבין אותה, אז ברשותכם נביא איזשהו רקע קצר. שנייה אחת. אתם רואים את ההדמיה שיש כאן? כן. אוקיי, אז אנחנו כרגע נסתכל שנייה בהדמיה, שאנחנו רואים את כדור הארץ, את הירח ואת השמש, כשהשמש במרכז, וכשנפעיל את האנימציה נראה שהירח מסתובב סביב כדור הארץ, נעצור את זה שנייה, עצרתי את ההדמיה בנקודה שבו הירח נמצא בין השמש לבין כדור הארץ, ואכן אתם יכולים לראות כאן שלא רואים את הירח. זה הרגע שנקרא המולד. נמשיך את ההדמיה.
הרגע הזה, כן, קצת פספסתי אותו, הוא אמצע החודש והוא נקרא ניגוד, שכאן אנחנו יכולים לראות את הירח המלא. אז זו ההדמיה הראשונה, נשתף אתכם שנייה בהדמיה נוספת. בהדמיה הזאת אנחנו יכולים להסתכל, כאן בצד ימין למטה רואים את האדם כשהוא עומד על מישור אופק הצופה זה נקרא, ואנחנו רואים בצד שמאל את כיוון קרני השמש והאדם שעומד כאן. נזיז את זה שנייה בכמה שעות קדימה. הגענו לזמן השקיעה. שימו לב שהאדם שנמצא כאן במרכז, שהוא מסתכל כלפי האופק המערבי, הוא רואה את השמש ששקעה, ומיד ובסמוך לשקיעת החמה הוא רואה את הסער של הירח החדש. נקפיץ את זה ביום אחד קדימה. אז ביום אחד קדימה הירח ייראה באותה שעה שהשמש שוקעת כ-12 מעלות מעל אותה נקודה, ונתחיל לראות את הסער החדש של הירח, שעל זה בעצם היו מעידים על הראייה הראשונה, לא על המולד. את המולד אי אפשר לראות, אפשר לראות את הסער החדש בחלוף לפחות 20 שעות מרגע המולד. ואם נפעיל את ההדמיה באופן רציף, אז ככה זה נראה במהלך החודש. יכולים לראות את השמש ואת הירח רודפים אחד אחרי השני במישור שנקרא מישור המלכה. מישור המלכה זה מישור שמכיל את כדור הארץ ואת השמש, כעליו מתרחשים הליקויים, ואנחנו רואים שהנה אנחנו מתקרבים לאמצע החודש. נעצור את זה שנייה. זה פחות או יותר אמצע החודש, אנחנו רואים בעצם כמעט ירח מלא. עוד טיפה קדימה. הנה, זה אמצע החודש, רואים ירח מלא, ואתם רואים שהירח והשמש נמצאים בעצם ב-180 מעלות במישור המלכה. אז זו ההדמיה השנייה שרציתי לשתף אתכם, ועכשיו נחזור ברשותכם למצגת. אז אחרי שראינו את השקף הזה, נשאלת השאלה, מדוע לא כל חודש יש שני ליקויים? שהירח נמצא במצב שאנחנו רואים כרגע, אז זה אמצע החודש, ירח מלא, אמור להיות ליקוי לבנה, ושהירח נמצא איפה שהנקודה האדומה שלי, כלומר במולד אמור להיות ליקוי חמה. והתשובה לזה שהמישור שבו הירח מקיף את כדור הארץ, הוא לא מתלכד עם מישור המלכה, הוא לא באותו מישור. יש כאן 5 ומשהו מעלות בין המישור ההקפה של הירח את כדור הארץ, לבין המישור המלכה, שהוא המישור שכאמור מי שמגדירים אותו זה כדור הארץ והשמש. אחרי ההקדמה הזאת נגיע למשנה שלנו במסכת ראש השנה, וכאן אתם יכולים לראות את הירח החדש, כלומר את הסער החדש של הירח שצילמתי בחודש אב תשס"ב כאן ברבבה מקום מגוריי, וכאן בכוונה לקחתי את עמוד החשמל כרפרנס, אתם רואים כאן את הסער החדש. אז על זה היו מעידים. אתם רואים גם שהסער יש לו זווית יחסית רחבה, מה שמעיד על זה שזה באזור הקיץ. עכשיו נחזור שנייה למשנה. אז חקירת עדי החודש במשנה במסכת ראש השנה מתוארת בעזרת אוסף של 5 שאלות. מכניסים את הגדול שבהם ושואלים אותו, כיצד ראית את הלבנה? לפני החמה או לאחר החמה? לצפונה או לדרומה? כמה היה גבוה ולאן היה נוטה וכמה היה רחב? ומסיים את המשנה, אם אמר לפני החמה, לא אמר כלום. כבר שאנחנו קוראים את המשנה, אנחנו יכולים לשים לב לחוסר נוחות מסוימת במעברי הלשון של המשנה, כיוון שהמשנה מתחילה בשתי השאלות הראשונות בלשון נקבה, כיצד ראית את הלבנה, לצפונה או לדרומה, תכף נדון בזה ביחס למה, ואילו השאלות הבאות, שאלות שלישית, רביעית וחמישית,
היחס הוא לחרמש החדש, לסער, כמה היה גבוה, לאן היה נוטה וכמה היה רחב. מדוע התנא שסידר את המשנה הלחים כביכול שני קטעים שהם לא נראים שמתחברים כל כך באופן טבעי. המסקנות מהמשנה, אפשר לשאול את העדים גם שאלות לא הגיוניות. מדוע? כי המשנה מסיימת באמרה אם אמר לפני החמה לא אמר כלום. תכף נראה מה זה לפני החמה, אבל זה כנראה שאלה שהיא לא תיתכן במציאות ולכן היא לא הגיונית. ולכאורה גם השאלה היחידה מתוך אוסף השאלות המובאות במשנה שהתשובה לה היא לא הגיונית היא השאלה לפני החמה, שהרי זה מה שציין התנא והוא לא ציין שאלה אחרת כמי שאמר אותה לא אמר כלום. ובאמת יש דיון על זה בתלמוד הבבלי וגם בתלמוד הירושלמי שלא נקרא אותו כרגע מפאת קוצר הזמן. בכל מקרה התלמוד הבבלי בניתוח של המשנה הגמרא מבינה שאין היגיון בכפל שאלות, וכדאי לציין מקור תנאי נוסף שזה התוספתא, שזה בניגוד למשנה שלנו. בתוספתא כתוב אמר אחד לפניה ראיתיו לא אמר כלום, לאחריה דבריו קיימים, לצפונה לא אמר כלום, לדרומה דבריו קיימים, שלא כמו במשנה. כאן יש לכאורה זהות מוחלטת בין שתי השאלות הראשונות, בין לצפונה ולדרומה, בין לפניה ולאחריה. ובתלמוד הירושלמי יש דיון דומה, שבדיון בתלמוד הירושלמי רבי יוחנן סובר שאין סבירות בשאלות שהן משוללות כל היגיון. כן? הוא אומר אפילו טועה שבטועין אינו טועה בדבר הזה. לפיכך אנחנו חייבים לומר ששתי המציאויות של הן לפני החמה והן לצפונה הן משתנות מההבנה הראשונית, ואילו בר כפרה שחולק על רבי יוחנן טוען ששתי הסיטואציות באות בחשבון. ועכשיו נבאר את הדברים, מה המציאות שעליהם אנחנו מדברים. אז בשאלה הראשונה שלפני החמה או לאחר החמה, אז לפי אביי בבבלי ורבי יוחנן בירושלמי, זו המציאות שלפני החמה, וזו המציאות שלאחרי החמה. כאן האופק המערבי, האדם עומד כשפניו כלפי האופק המערבי, ולפני החמה הוא רואה את השמש ששקעה, ומיד אחרי זה הירח, אבל שימו לב, הירח נמצא כשפגימת הירח כלפי השמש. והמציאות הזאת היא מציאות שהיא לא יכולה להיות בפועל, שכן האור של הלבנה הוא אור שמוחזר מהשמש. אז אנחנו היינו חייבים לראות מצב כזה כמו שנמצא כאן למטה אחרי החמה. לכן המציאות הזאת היא לא תיתכן. לכן מי שאמר לפני החמה לא אמר כלום, שכן זה מציאות משוללת כל בסיס ולא תיתכן בכלל במציאות. אבל התלמוד הירושלמי אמר שאפילו טועה שבטועין אינו טועה בדבר הזה, וכאן אנחנו מגיעים לבר כפרה שחולק על רבי יוחנן, והוא סובר שלפני החמה או אחרי החמה, השאלה היא מי שקע קודם באופק. האם השמש שקעה קודם באופק כמו בציור התחתון בצד שמאל, או שהירח שקע קודם כמו בציור העליון. אבל גם כאן מי שאמר לפני החמה במובן מסוים לא אמר כלום, כי המציאות הזאת היא לא תיתכן באופק המערבי בתחילת החודש, שכן היא מציאות שמתארת מצב שלפני המולד. זה אמור להיות הירח הישן של החודש שאמור להיראות באופק המערבי, ולא יכול להיות באופק המזרחי, ובאופק המערבי לא תיתכן כזו מציאות. אז זו השאלה הראשונה של המשנה. וכך אכן מפרש אבן עזרא בספר העיבור שזאת השאלה הראשונה. השאלה השנייה לצפונה או לדרומה, גם כאן שימו לב שהדגשתי שבכתב יד קויפמן יש מפיק בהי לצפונה, לא לצפונה, לא לדרומה, לצפונה של מי? של החמה. כלומר השאלה מתארת את היחס שבין השמש לירח, וכאן אנחנו יכולים לבאר שתי אפשרויות בשאלה. שאלה אחת, האם לצד צפון
מתעלם ממיקום השמש, כן? בשני המקרים כאן אנחנו רואים שהשמש היא צפונית לירח, אבל זה נקרא לי צפונה כיוון שנקודת המערב, אזימוט של 270 מעלות, אמצע המערב נמצא כאן, וזה נקרא לי דרומה, שכאן הירח נמצא מצד שמאל של נקודת המערב באופק המערבי, כן, וזו ההבנה בבבלי, והמאירי שואל, זוהי שיטה שקיבלנו בפירושה מבעלי התלמוד, אף על פי שאין מילות צפון ודרום מתיישבים בה כהוגן, שהרי נראה לפרש בה לצפונה של חמה ולדרומה של חמה, ומכל מקום בעלי חוכמת התכונה אין מודים בשיטה זו, וכלפי נקודת החמה, כלפי החמה בשקיעתה, כן, זה לצפונה של החמה או לדרומה של החמה. אז זו השאלה השנייה עם שתי האפשרויות שאפשר אולי להבין בה. שימו לב שלצפונה, כלומר ירח שנראה כך, זה אירוע יחסית נדיר, וזה ההסבר של השאלה השנייה לפי חכמי התכונה, לפי פירושו של המאירי. שימו לב שכאן בתרשים הזה אנחנו רואים את התכנות הירח בליל 30 שזה הצבע תכלת, או בליל 31 שזה גבוה יותר, ושימו לב שרוב הראיות הן ראיות שהירח נמצא מדרום לשמש, כלומר ירח דרומי, וירח צפוני הוא נדיר יותר. מחר ביום שישי בערב אנחנו נוכל לראות את הירח שהוא ייראה כך, כן, השמש שוקעת, מחר זה יום השיווי האביבי, ביום השיווי השמש, המלכה בעצם עובר בנקודת המערב, אז השמש תהיה באזימוט 270 מעלות, היא תשקע כאן קרוב לשעה 6 בערב, והירח ייראה מעליה כירח שוכב, והוא ידעך ב7:30 צפונית לאותה נקודה. התלמוד הבבלי והתלמוד הירושלמי מביאים דברים נוספים לגבי השאלה של צפונה או לדרומה. תנא חדא לצפונה דבריו קיימים, לדרומה לא אמר כלום, ותניא איפכא לדרומה דבריו קיימים, לצפונה לא אמר כלום. לא קשיא, לא קשה, כאן בימות החמה, כאן בימות הגשמים. מה קורה בימות החמה ובימות הגשמים? אז שימו לב בתרשים הבא, השמש בסתיו ובאביב, כן, מחר זה יום השיווי האביבי, השמש שוקעת כאן באמצע המערב, זה מישור המלכה, שאנחנו מסתכלים כלפי האופק המערבי, בשיא הקיץ השמש תשקע מצפון לזה 28 מעלות, ובשיא החורף מדרום לנקודה הזאת כ-28 מעלות. אז זה כאן בימות החמה וכאן בימות הגשמים, מתייחס לנקודת המערב בשאלה לצפונה ולדרומה. וכאן אנחנו רואים תמונה שצולמה בירושלים על ידי דוקטור רוי הופמן, וכאן אנחנו רואים את השמש בתקופת ניסן ותשרי בימי השיווי, כאן השמש בשיא הקיץ, וכאן השמש בשיא החורף על פני אותו מבט. כמה היה גבוה זה זווית ההגבהה של הירח, לאן היה נוטה, זה אם אנחנו מנסים לצייר את הסער על פני שעון, מאיזה שעה עד איזה שעה הוא היה נראה, וכמה היה רחב, זה בעצם מה גיל הירח, כי ככל שהירח, ככל שחלף זמן רב יותר מהמולד האסטרונומי, הירח יהיה רחב יותר, עד אמצע החודש ששם יהיה ירח מלא. וכאן אנחנו מגיעים לשיטת הרמב"ם, ונכונה לנו הפתעה. שימו לב כיצד מנסח הרמב"ם את חקירת העדים. כיצד בודקים אותם? אז כאן הרמב"ם, אני הדגשתי את ההי, הוא מעביר את כל השאלות שמתייחסות לשאלות שהן כלפי הלבנה. כיצד ראיתם אותה בצפון או בדרום, ללא ההי של צפונה או דרומה, להיכן היו קרני הנוטות, קרני הלבנה, כמה הייתה גבוהה בראיית עיניכם וכמה הייתה רחבה. ודבר נוסף שאנחנו יכולים לשים לב, שהרמב"ם שינה את סדר השאלות וגם השמיט את השאלה הראשונה. כן, השאלה הראשונה הייתה לפני החמה או אחרי החמה, היא לא מופיעה ברמב"ם, השאלה הראשונה.
הוא מתחיל בשאלה השנייה, ואת השאלה הרביעית הוא מכם כשאלה שנייה, ולא כמו הסדר במשנה. אז מדוע יש רק 4 שאלות ברמב"ם? מדוע הוא שינה מנוסח המשנה, השמיט את ההי של לצפונה, ומדוע הוא שינה את סדר השאלות מהנוסח של המשנה, ומה המקור שלו לכל הנ"ל? מה שאני רוצה להעביר בעיון הזה, שבעצם הרמב"ם משתמש בזיקוק של המידע, הן בתלמוד הבבלי והן בתלמוד הירושלמי, וביצע סינתזה של המידע הזה והרכיב את השאלות בנוסח אחר. שימו לב שהרמב"ם באותה הלכה עצמה, הוא כן מזכיר את צפון השמש או בדרום השמש או רחבה או קצרה, וכאן הרמב"ם כן מדבר על יחס בין הלבנה לחמה, כלומר שהוא כן מתייחס לצפונה ולדרומה, אבל בשאלות הוא לא מתייחס לנקודה הזאת, אלא רק בחישוב שבית הדין היו מבצעים. אז בעצם בצפון או בדרום לפי הרמב"ם זה כלפי נקודת המערב, ואם זה כלפי נקודת המערב לא שייך לקרוא לזה לצפונה או לדרומה, ולכן הוא משמיט את ההי. ניתן לומר שהרמב"ם בבואו לנסח את לשון ההלכה הוא מטמיע את התובנות שהסיק מהתלמודים. מצד אחד הוא למד שאין כפל בנתוני השאלות, השאלות חייבות להיות בלתי תלויות, ולכן ברור שהשאלה שלפני החמה או אחרי החמה, המידע הזה הוא גלום בשאלה של היכן היו קרני הנוטות. מדוע? כי אם נצייר באופן סכמטי של היכן קרני הנוטות, אז אנחנו מיד מהשאלה הזאת יכולים להסיק את מיקום השמש באופק, שהרי כיוון שהאור שמוחזר לנו מהשמש, זה אור שאנחנו רואים, אז אם נחבר את שתי קצוות הלבנה ונעלה ענך מהמרכז, נמצא את מרכז השמש מתחת לאופק. זאת אומרת, לצפונה או לדרומה, לפני החמה או אחרי החמה, סליחה, המידע הזה הוא גלום בשאלה של היכן קרני הנוטות, ולכן הרמב"ם מסתפק בשאלה הזאת של היכן קרני הנוטות. אז על מנת להיצמד לסדר של המשנה, במקום השאלה הראשונה שהוא הוריד אותה כיוון שהיא לא תיתכן, הוא שיבץ את השאלה של להיכן קרני הנוטות, שהמידע שגלום בה נותן את המענה לשאלה הראשונה, ולכן הוא הציב אותה למעלה ולא כאחת מהשאלות האחרונות. את בעיית ההי של צפונה הוא כאמור הסיק מהתלמוד הבבלי, שהרי הגמרא מסבירה של כאן בימות החמה וכאן בימות הגשמים, ולכן משמע שזה כלפי נקודת המערב ולא כלפי היחס בין החמה ללבנה, ומדובר ב4 שאלות בלבד, כיוון שהוא השמיט את הלא סביר לפי מה שהוא הבין מרבי יוחנן בתלמוד הירושלמי. ולכן אם נסכם את זה בטבלה, אז השאלה ששואלים את העדים בצפון או בדרום, האינפורמציה שמכילה התשובה זה אזימוט במישור האופק, להיכן היו קרני הנוטות, המידע שגלום בתשובה זה מיקום יחסי של שמש וירח, אזימוט יחסי של השמש ונטיית הירח צפוני או דרומי, כמה הייתה גבוהה בראיית עיניכם זווית ההגבהה של הירח, וכמה הייתה הרחבה, המידע שגלום כאן זה גיל הירח או אחוז התאורה כפי שקוראים לו, שזה בא לציין כמה זמן חלף מרגע המולד האסטרונומי ועד ראיית העדים. אז תודה רבה לכם על ההקשבה, ופסח כשר ושמח לכולם. תודה ערן, אבל רגע לפני כן אני רוצה לשאול שאלה. העדים יכלו לתת תשובה כמו שאתה דיברת כאן, זה נראה משהו מומחיות נוראית בשביל, ויכול להיות שבגלל זה הפסיקו עם זה. השאלה שלך היא טובה מאוד, והתשובה לזה שחייבים להסביר שמדובר בעדים שיש להם מיומנות מאוד גבוהה בצפייה בירח. זה לא כלומר, הם יודעים בדיוק איפה לחפש את הירח, הם עשו עבודה קודם, גם קשה מאוד לראות את החרמש הקטן של הירח. יש היום, אני הבאתי כאן את הנתונים לגבי מחר מהאגודה הישראלית לצפייה בירח החדש, יש אוסף של אנשים שכמה שנים טובות כבר אוספים את המידע הזה, ולכן באמת כפי שאמרת מדובר בעדים שהם עדים מיומנים ולא במקרה יצאו החוצה
להוריד את פח הזבל וראו את הירח החדש. חידשת לי עכשיו, יפה מאוד. וזה נכון שאנחנו מדברים על ג' ועל ז' באמת? כלומר... אז זהו, אז באמת אני לא הזכרתי את זה מפאת קוצר הזמן, אבל אם אני מדבר על היתכנות על הירח צפוני, אז הגימל והזין הם לא ייתכנו. רק אני אבאר לצופים האחרים מה הכוונה בגימל וזין. מקובל בפי ההמון שאם הירח נראה כמו הרגל העקומה של הגימל, אז הוא גורע, שזה סוף החודש, ואם זה תחילת החודש, זה זין, זה זורח. אבל אם יכול להיות מציאות של ירח צפוני, אז הוא גם גורע בתחילת החודש, ולכן זה נכון ברוב הפעמים, אבל לא בכל הפעמים. וואלה, חידשת, תודה רבה, מעניין מאוד. עכשיו תחזיר אותי להיות הוסט, בבקשה. אוקיי. שנייה. תודה רבה, ערן, היה מרתק. היה נהדר. תבקש ממני... בסדר, אני... לשתף, תבקש ממני לשתף. שיתפתי, רואים עכשיו? כן, כן. כן. מלכי, שלך. אם יש עוד שאלות, אני אשמח להשיב. כן, אפשר כמובן לשאול שאלות בצ'אט. אני כן אגיד שאנחנו התארחנו בגלל ההזקה ובגלל כל האירועים שהיו. לא, גם היה מעניין, אז חבל. אני עמדתי בזמנים. כן, כן, באמת היה מרתק, היה דוברים נהדרים היום. אז אנחנו נעבור עכשיו לקידוש, אפשר לקרוא לו המסורתי, של ראש חודש. יש לנו מסורת. דליה איתנו? כן, כן, הנה הרבנית הרבה דליה איתנו. אז דליה, אני אומר את זה שוב, שדליה לימדה אותנו על הקידוש הזה, ואנחנו נעשה אותו. זה לא אני, זה מסכת סופרים. לא, את הבאת לנו, את השליחה, אנחנו הורגים את השליח, מכבדים את השליח. מה כתוב שם? אוקיי, אז אנחנו, כל מי שיש לי כוס יין, יצחק, תשתיק את ה... אז אנחנו מברכים ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בעגולה גידל דורשים, הורם ולימדם זמני חודשים, תיקס ירח כונן לבנה, מינה נבונים סודרי עיתים, פרסם צורנו כצבי רגעים, שבם תיקן אותות חודשים ומועדים. דכתיב עשה ירח למועדים, שמש ידע מבואו. כי כאשר השמיים החדשים והארץ החדשה אשר אני עושה, עומדים לפניי נאום אדוני, כן יעמוד זרעכם ושמכם, ברוך אתה אדוני, מקדש ישראל וראשי חודשים. מקודש חודש, מקודש בראש חודש, מקודש בזמנו, מקודש בארץ ישראל, מקודש בירושלים, מקודש בכל מקומות ישראל. הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו, וכולכם ברוכים. נהדר. באמת, כולכם ברוכים, ואני מאוד שמח על הלימוד של היום. היה לימוד מרתק, ובעזרת השם גם נמשיך בלימודים הבאים שלנו. זהו, אני רק מזכיר לכולם גם שאנחנו פתחנו את סדנת הכתיבה היוצרת עם יונתן קונדה גם בהקשר של המשנה, יש לנו עוד תוכניות לעוד פעילויות. אתם מוזמנים לעקוב אחרינו ברשתות חברתיות, כמו שאומרים, ורק שיהיה טוב ושיהיה חג שמח ושיהיה פסח כשר ופסח טוב לכולם ושקט והזעקות שכבר לא נשמע יותר. אמן. תודה רבה. תודה רבה, שבת שלום. תודה רבה, מלכי. תודה רבה, שבת שלום. ביי ביי.